חמידות, חמידות, אני חמוד, אני חמוד. אוי החמידות. אוי, אמן, אמן, אמן. נכון, נכון, אוי, אוי, אבל הכי מעניין זה כמובן אלה שלא מוסיפים תשומת לב, וזה הקטנה הזאת. אוי, אפים, אפים, מלא אפים, מלא אפים. לא, אני לא מבינה איך לא באו לקחת אתכם עדיין. אז קדימה. קדימה, אוי זה מתוק, אוי זה מתוק, אוי זה מתוק, אתה הקשקשן בחבורה. טוב, מה זה בזמן התהילה שלכם? ועכשיו, שיבואו לקחת.